שלום לכולם, היום אני אראה לכם איך עושים מקרר מגניב. אוקיי, דבר ראשון עושים ככה, ואתם צריכים לקחת מנפק. קודם כל שמים את המנפק, שמים ככה. אתם בטח אומרים איך אני אשים את זה, זה כל הזמן עושה לי ככה. אז התשובה שלכם זה כאילו להתכופף ופשוט ללחוץ, ואז זה עושה לך ככה. אחרי זה אתם לוקחים כפתור, ואז אתם לוקחים איזה אוכל שאתם רוצים. למשל אני רוצה 11 אבטיחים, מלון, אבטיחים, ואז אני לוחץ פה וזה מביא לי את המלון. אתם מבינים? אז ככה עושים במיינקראפט מקרר. ועכשיו אני גם אראה לכם איך עושים מקפצה במיינקראפט. קחו את הבלוקים האלו, אתם עושים ככה דבר, בסדר? אתם עושים ככה דבר, ככה, ואתם עושים דבר כזה. פה אתם ממלאים בסטון. אני מעדיף בסטון כי זה הכי טוב, לדעתי. אתם עושים פה אחד, אתם לוקחים לוחית לחץ, ניקח מזה. פה אתם עושים סטון, הרגיל, ככה אתם עושים, אתם רואים? אתם חוצבים פה, ואז אתם ממלאים את כל זה בסטון, את כל הקירות בסטון אתם ממלאים. זה ממלא וממלא לכם. אתם ממלאים פשוט כל הקירות ככה בסטון, לדעתי זה הכי עדיף. Yes. חבר'ה, זה חבר שלי שבא אליי. הוא הלך כרגע. לא. ואז אתם לוקחים מים. ואתם לוקחים ככה, ואז אתם שמים מים לכל הכיוונים, מפה לפה, ואז אתם מיישרים את המים כמובן. אוקיי, השארתי את המים. אחרי זה אתם לוקחים TNT ושמים את זה ככה, תראו, ככה, ותקעו. עכשיו אני אעשה R5. נכנסים בתוך לוחית הלחץ, תראו מה קורה. וואי, איזה כיף. טוב, אז יאללה חברים, יאללה ביי.